תדליקי את הרדיו. נסענו? יאללה. כן, יאללה. מתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספירקו שעתיים, האכיל אותם מרק, כשהגיעו הוא שתק, הוא לקח אותם לסרט כל יומיים. אבל הביא אבו אפר, אבל הביא אבו אפר אבו טבע, אבל הביא אבו אפר, אבל הביא אבו אפר אבו טבע. שלח לי מלאך שיקח אותי ללב שאוהב ומחכה לי ורוצה בי כל הזמן. תזהר אחי כי אותך היא מחפשת, אלו ספק, אלו דגש אלו יעבור מאחוריה היא תקופה אליו. ממעמקים קראתי אלייך, בואי אליי בשובך יחזור שוב האור בעיניי, לא גמור לא עוזב המגע בידייך, שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקך. יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסדר, ניתן בראש בעזרת השם מנדר. במבה במבה מסתיר על מה מתל אביב עד בן גוריון, שקל שקל אוי כפרה אריק איינשטיין הגדול, היידה למשטרה 1-0-0 דמקה דמקה מתקה מתקה אוהבים אותך שמעון פרס. להיות חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. שלוש, אחד? כן, בטוח? פספוסים. אני חיילת בצה"ל. פרה. אהלן, אנחנו כאן כרגע בדיוק מורידים את האיפור המסריח הזה כדי לכם בחיים לא להתאפר, הבנתם אותי? זה דבר דוחה. כן, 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 כן! לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות האור. מגבעת חלפון.
לימון, הדסקים או לימון, מי מתעסק זה מכוך, שימי חומוס, שים סלט וצאן, אבל עם דיאט או כל הזירו, נומן זה הכי ישראלי, טוב, יהיה בסדר, אנחנו נשתדל! יהיה בסדר! יש כיפת ברזל! יהיה בסדר! התרגול המקורי! יהיה בסדר! רק לכן הממין! בואו נשאיר את השיר מהתחלה.